זו המרפסת. סלון. זה נשאר בינתיים. לא, אני אקפוץ אליה, נראה לה את זה. מאי, אנחנו נראה לך את זה עוד מעט שאני אגיע הביתה. זה מרפסת שפונה לרחוב. יש פה גינה קטנה, עץ. זה הכניסה מהרחוב. זה הכניסה לבית מהרחוב. זה סבא אלכס. יש פה, זה בעצם השביל גישה לבית. מסביב הולכים לעוד גינה, לגינה האחורית בעצם, זה הכניסה לבית. חדר שינה אחד. זה החדר שראינו מקודם, זה החדר הנוסף. חדר. ארון, קיר. זה הכניסה לבית. זה החצר האחורית, עץ לימון, עניינים, המגניב. חדר אחד, סלון שראינו מקודם, פינת אוכל, עוד מזגן, שירותים, אין אמבטיה, משופץ יחסית, מטבח, ארונות, כן, אחלה, תודה רבה. עכשיו גם רואים מטבח, שם יש יציאה בעצם למרפסת, כאן יש עוד חדר שינה, חדר שינה הורים אני מניח. זה המטבח. זה בעצם עוד מרפסת, עוד שירותים.